ראשונה בעצם שני דברים שקורות בפעם ראשונה, אנחנו מנגים את כל הרפרטואר, והמדריך הנפלא שלנו, איגן, שמגיע לו כל הכבוד, את כל הרפרטואר הזה, אז תודה רבה איגן על מה שהענקת לנו בכל העונה הזאת. בנימה אישית, אני כבר מנגן 40 שנה קלרינט, וזה בתזמורות כאלה שיטה, גדלתי בקונצרט הטלון בתל אביב. נמצאת פה איתי גם כן נגנית שמנגנת איתי אפילו בתזמורת הרומרים, ואני לא יודע, אני תמיד רציתי לנגן גם מוזיקה קלאסית. אז בתזמורת כאלה שיטה לא יוצא הרבה מוזיקה קלאסית, וזה לא בדיוק אותו דבר. ואני שמח בעצם שניתנה לי הזדמנות, דפנה אמנם לא נמצאת פה, אבל אני רוצה להגיד לה תודה רבה. לי זה תמיד היה חלום, זה לא בא מהבית, כשאני שמעתי מוזיקה קלאסית, אבל משום מה היה לי משיכה לזה. אז הנה ניתנה לי הזדמנות גם לנגן עם אופיר וטלי, מוזיקאים נפלאים. אנחנו כבר כמעט כמו משפחה, הם יודעים את הבעיות שלי, גם מוזיקלית, גם בחיים האישיים, אנחנו הרבה פעמים מארחים אותי אצלם, ובאמת באופן יוצא מן הכלל. וזה חוויה לנגן איתם, אני מקווה שאנחנו גם נמשיך ככה בעונה הבאה. וחזון המועד, אבל תודה רבה על הכל, שיהיה שנה טובה. זה לא סמסטרים, זה עונה הבאה. עונת הקונצרטים הבאה. זה גם הזדמנות להגיד שנה טובה, ולמי שיש הזדמנות לבוא ולהגשים חלום ולנגן בתוכנית הנפלאה הזאת שפה שטריקר מציעים, אז זה יהיה ילדים. תודה רבה. אני חייב להגיד שבשנה הראשונה שאני מתחיל את הפרויקט הזה, של מבוגרים, גם שיעורים פרטיים וגם הרכבים, ובהתחלה כשאמרו לי בקשר למבוגרים, אז אמרתי מיד כן, אבל אז אמרתי, אני לא יודע מה יהיה ומי יבוא ואתם יודעים. זה יכול להיות להרבה כיוונים. ופתאום פגשתי את שלושתם, וגיליתי שהם פשוט מקצוענים שלא מתפרנסים במוזיקה, אבל מקצוענים לגמרי, ראיתם איך הם נגנו היום. יצירות שהם נגנים בכל הבמות בעולם, כאבים גדולים ומקצועיים. והיום הם טענו ענק לעבוד איתכם. זה בסך הכל אחרי 12 שיעורים ביחד. שהם ממשיכים ביחד, ושאנחנו נזכה לנגן עוד יצירות ביחד, וממש נהניתי. אז רגע, באמת נהנינו לעבוד איתך. תודה. איתה לי שלא יודע, הוא כבר ניתן. תודה, שנה טובה. כן, כן.